אני רותי קידר, ואני רוצה להזמין אתכם לטיול קצר בעולם המקסום שלי. שיטת המקסום שלי נולדה כשהייתי ילדה, מתוך צורך אמיתי בחלל משלי. מאז לא הפסקתי לחשוב איך ממקסמים דירות קטנות שלא מנוצלות נכון. זה מה שהעסיק אותי וגרם לי ללכת ללמוד אדריכלות, ומאז נולדה שריטת המקסום שעליה אני רוצה לספר לכם עכשיו. שיטת המקסום שלי בנויה מתשעה עקרונות חשובים, שאם מתכננים ופועלים לפיהם, מקבלים בית יותר גדול, יותר מרווח, יותר פרקטי, עם יותר אור, עם נגישות, והפלא ופלא, עם הרבה יותר אחסון. אז איך עושים את זה? בואו ותשמעו.